היי, הסתכלו על החבלים האלה. מעניין כמה חבלים יש כאן. אז בוא נספור אותם טוב טוב. אני אתחיל מכאן. הנה, חבל אחד. מה זה היה? זה נשמע כמו פעמון. אני אנסה שוב. חבל אחד. היי, זה באמת פעמון. היי, אני אנסה את זה. שני חבלים. עוד פעמון. אוי, איזה יופי, עכשיו ננסה את זה. שלושה חבלים. שלושה חבלים, שלושה פעמונים. נהדר, ננסה גם את זה. ארבעה חבלים. היי, ארבעה חבלים, ארבעה פעמונים. אוי, יופי, מעניין, מה יקרה עם החבל הזה? חמישה. זה לא היה פעמון. זו הייתה שגגה. ננסה עוד פעם. תעדי, תרזן. אני לא רוצה אותך, רציתי פעמון. בסדר. אה, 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 אה.